שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. יואו, בא לי משהו מתוק. משהו מתוק. מתחשק לי, משהו מתוק. איזה מגניב, קרמבו 8 יחידות. בדיוק מה שמתחשק לי. סימן קלוריות. אנרגיה. 105 קלוריות ליחידה. 105 840 קלוריות? אני כבר יכול לאפה שוארמה, מה זה? בוא נראה, רכיבים, מים? What the fuck? מה זה מים? יש פה הרכיבים זה הולך מהכי הרבה להכי מעט. זאת אומרת, הראשון זה הכי הרבה, הכי הרבה יש פה מים. יש פה יותר מים מצינקאו. מה זה צינקאו? קוסמק, זה מכיל לציטין סויה. וסוכר, ביסקוויט, סירופ גלוקוזה, דסקסטרוקסקרוזה, חלבון ביצה, לא אוכל את החרה, זה גם משמין, וזה גם מכיל דקסטרוזה. לא רוצה, אני לא אוכל את זה. אני אחסל את זה. אני אחסל את זה בלי לאכול, תכף תבינו, שנייה. הנה, הנה אני פה. תראו מה אני אעשה, אני אדרוך על הקרמבו הזה. אני לא אוכל אותו, אני אדרוך עליו. רגע, אבל אני לא רוצה לדרוך ברגל יחפה. הרגל שלי יחפה. אני אשים שקית ניילון עם גומיה. זה מין בטוח, זה חשוב. איזה מגניב, יש פה על הרצפה בדיוק עיתון ספורט ושתי דפים. איזה מזל שיש פה שתי דפים ועיתון ספורט. בוא נמח את החרה הזה. בן זונה, קרמבו מזדהן. דקסטרוזה בתחת שלי. אמא שלו זונה. איכס. תביא, תביא עוד קרמבו. נה לאביך. סתם מאכל מזדן. סתם זה... מה זה, מה יש פה כאילו? יש פה קרם. איכס! יש פה קרם, קצף כזה, ושוקולד, וביסקוויט. אמא שלו זונה. זה כבר נימח מעצמו. בוא נימח שניים במכה. קל. טוב ששמתי אמצעי מניעה על הרגל. ילדים, זה חשוב, תזכרו, תמיד חשוב. אמצעי מניעה. איכס! סמק, סיימתי עם החרה הזה. חיסלתי שמיניית קרמבו בלי לעלות גרם. זה טוב לדיאטה. תראו, יש פה עיתון ספורט רשום, אליהו לא רוצה לחשוב מה יקרה אם שוב נפסיד. אבל זה עיתון מאתמול והם הפסידו, אליהו הפסדת.